זה, יש עוד כל מיני פרטים, אבל הטיעון המרכזי הוא שהשכל לא מוכן לקבל טשטוש בין בורא לבין נברא, בין אלוקים לבין אדם. אמרנו שהנוצרי הוא האנטיתזה של הפילוסוף מבחינת השאלה המרכזית שמטרידה את רבי יהודה הלוי, מטרידה את מלך המוזר במהלך מאמר ראשון, והיא השאלה איך אדם שהוא ילוד אישה, קרוץ חומר, בשר ודם, פר ואפר, איך יש לו קשר עם אלוקים שהוא נשגב, מרומם, נבדל, איך יש קשר כזה? אז הפילוסוף אמר, תשובה, אין קשר. כך אמר הפילוסוף, ואת זה מלך מוזר לא מוכן לקבל, ודיברנו ביחס לפילוסוף. הנוצרי כל כך רצה לחבר את האלוקות לעולם, שהוא חיבר אותה באופן מגשים. זאת אומרת שהאלוהות הופכת להיות בן אדם. וזה אומר החבר, זה אומר מלך מוזר, לא החבר עדיין, זה אומר מלך מוזר, זה אי אפשר לקבל. זאת אומרת, אי אפשר לקבל את טשטוש התחומים בין אלוקים לבין אדם. הזכרתי אחרי שיעור פעם שעברה, שכשהתורה מתחילה לדבר על משה רבנו, לא מופיע השם שלו בכלל. כל הפרק הראשון בספר שמות הוא פרק עלום שמות. אין שם שמות. מופיע שם, וילך איש מבית לוי, ויקח את בת לוי, השמות של ההורים לא מופיעים. שם של האחות לא מופיע, עלמה, אם הילד, לא מופיע שום דבר. מופיע ילד, נער, לא מופיעים שמות. אבל עד שמופיע משה רבנו, ומשה רבנו נקרא איש אלוקים. הביטוי איש אלוקים הוא ביטוי מאוד חריף. איש אלוקים. אבל התורה מתחילה, וילך איש מבית לוי ויקח את בת לוי, ותהר האישה ותלד בן. משה רבנו נולד מהיריון. מאיש ואישה, מזה נולד משה רבנו, גדול הנביאים, רבן של הנביאים, האדם שהגיע להיות הוא קרוב ביותר לשכינה, הוא נולד מאיש ואישה. ותהר האישה ותלד בן. בניגוד למה שטוענים הנוצרים, כמובן, שאותו האיש נולד מרוח הקודש, לא מזיווג של איש ואישה, אז זה רבי יהודה הלוי לא מוכן לקבל. הטשטוש הזה בין אלוקים לבין אדם, זה טשטוש של התחומים בין בורא לבין נברא, זה סותר את השכל. תראו בבקשה בעמוד כ"א במהדורה הזו של אבן שמואל, תחזיק בעצמו פה בנוצרי, אנחנו תכף נחזור, שם הנושא זה קדמות העולם, לא ניכנס לזה עכשיו, אבל בסימן סמך זין, מי שיש לו הוצאה אחרת, לא משנה, סימן סמך זין מתחיל במילים. וכי נמצא מעולם מופת בשאלה זו, חלילה לאל, מיות דבר התורה, סותר עדות דבר הנראה עין בעין, או דבר שהוכח במופת שכלי. אין דבר כזה, אומר רבי יהודה הלוי, שדבר שהוכח בשכל או בעין באופן מסוים, שהתורה תסתור אותו. אין דבר כזה. אבל יש מציאות כזאת של אני לא מבין. יש דבר כזה שאני מבין, דבר כזה שאני לא מבין. אבל התורה לא דורשת ממני להאמין בדבר שאני מבין שלא. שאני מבין שזה לא ייתכן. שהשכל שלי אומר באופן מוחלט, לא באולי, לא בקירור, שהדבר הזה הוא בלתי אפשרי. וטשטוש הגבולות בין אלוקים לבין אדם הוא דבר בלתי אפשרי. זה סתירה לעצם המושג אלוקים. לא יכול להיות שאלוקים הוא מתגשם. אז זה לא אלוקים. ולכן את זה רבי יהודה הלוי לא מוכן לקבל בשום פנים ואופן. רוצה לומר שאף על פי שאצלנו, סימן ה', חזרתי אלינו, מתחיל במילים, דת כזאת אינה מניחה מקום להיגיון, רבי יהודה הלוי, כמו שנלמד בהמשך, גם את זה אפשר להציץ, ויוד ג', מי שרוצה לראות, שהאמונה שלנו לא נובעת מההיגיון, לא נובעת מהשכל, היא לא מבוססת על השכל, לא זה השור שלה, זה לא זה המקור שלה, הוכחות שכליות. רבי יהודה הלוי, הוא מתעקש בדבר הזה, וזה המשמעות של החלום, שפותח את הספר. התורה לא מבוססת על זה שבהוכחות שכליות אנחנו מוכיחים את מציאות השם וכן הלאה. אבל אי אפשר לקבל סתירה לשכל. אי אפשר לקבל דבר שהוא סותר ב-100% את השכל, ושהתורה תדרוש מאיתנו להאמין בו. ועכשיו אני אומר, מעבר לעניין השכלי פה, גם בעניין נקרא לזה הנפשי, התורה לא דורשת מאיתנו לחיות בסתירה פנימית. לחיות במציאות כזאת שבה אנחנו נדרשים להאמין בדבר שאנחנו בטוחים שהוא לא נכון. זה לא נכון שכלית,
זה לא נכון. נפשית, גם תודעתית, גם הכרתית, אבל גם חווייתית, זה דבר בלתי אפשרי, והתורה לא דורש מאיתנו דבר כזה, ולכן רבי יהודה הלוי לא מוכן לקבל את דבריו של הנוצרים, וראינו, אני עובר לדפים, שזה בעצם מה שאומר הרמב"ן למומר היהודי, לפריי פול, זה מה שהוא אומר לו, שהעיקר הדיון בינינו זה לא השאלה לגבי המשיח או כל שאלה אחרת, אלא עיקר הדיון בינינו זה האם אפשר להגיד שהאלוהות התגשמה ונעשתה עובר בגופה של בתולה. אני אומר בסוגריים, בסוגריים, שהנצרות, אני לא בקיא קודם כל, אבל הנצרות יש בה הרבה חלקים. נצרות זה לא דבר אחד. יש קתולים, יש פרוטסטנטים, יש כל מיני דברים. דרך אגב, סוגריים של הסוגריים, חלק מהמאבקים היום, המאבקים הפוליטיים, נקרא לזה כך, על ההגמוניה, על השליטה, בין אירופה לבין אמריקה, הם קשורים לזה. אירופה היא קתולית, ותיקן, ואמריקה היא יותר פרוטסטנטית, שם גם מיליון רבים של אבנגליסטים, יש גם קתולים, יש כל מיני סוגים, יש גם ב... יש מדרגות ברוחניות, אנחנו אומרים, להבדיל גם בעבודה זרה יש מדרגות. יש כל מיני מדרגות. אנחנו כרגע לא נכנסים, מה ההבדל, פרוטסטנטים, קתולים, יש כאלה שיותר מגשימים, שמגשימים באופן ממש גס, ממש, שאוכלים לחם שהוא כאילו נקרא, שאוכלים את אלוהים, ומתפללים לאלוהים, שזה אדם, וכן הלאה. יש בתוך הנצרות גם כנסיות כאלו שהן ממש עם צלמים ותמונות וכן, פסלים. יש כאלו שלא, שהם עובדים עבודה יותר מופשטת מבחינתם. עדיין, בשורה התחתונה, ההלכה מתייחסת לנצרות אל עבודה זרה, בניגוד לאסלאם, ולכן על פי ההלכה אסור להיכנס לבתי עירתם של הנוצרים, בתי תפלותם של הנוצרים אסור להיכנס, כיוון שהם נחשבים, הנצרות נחשבת עבודה זרה. בגלל האמירה הזאת שכתובה כאן אצלנו, בסימן ד', שהם אמרו שהוא האב, הוא הבן, הוא רוח הקודש. זאת אומרת שהאלוהות והאדם הם זהים ביניהם, האדם כוונה לאותו האיש, וזה רבי יהודה הלוי לא מוכן לקבל את הנקודה הזאת. עכשיו נתייחס לעוד נקודה, אולי תהפכו את הדף רגע, עדיין בנושא הזה, יש פה בהמשך הוויכוח בין הרמב"ן לבין אותו יהודי מומר, אז הוא מדבר על השילוש שהוזכר כאן, שהם מאמינים בשילוש. הוא אומר פה, תראו בסעיף קופי פה בספר הוויכוח של הרמב"ן, שהוא שאל אותו מומר אם הוא מאמין בשילוש. עמדתי על רגליי ואמרתי, האזינו ושימעו קולי, יהודים וגויים, עמדו שם רבים, יהודים וגויים, שמעו את הוויכוח בין הרמב"ן לבין אותו מומר. שאלה נפריי פול בגירונה, אם אני מאמין בשילוש. אמרתי לו, מהו השילוש? שיהיו שלושה גופים גסים כבני אדם האלוהות, ששלושה גופים גסים בני אדם, שלושה דברים שהם גשמיים, שזה אלוהות, אמר לא. שיהיו שלושה דברים דקים, דקים זה רוחניים יותר, כגון נשמות או שלושה מלאכים, אמר לא. שיהיה דבר אחד נמזג משלושה, טוב, בקיצור, לא ניכנס פה לפרטים, מי שרוצה יראה אחר כך. הרמב"ן עושה קצת צחוק מכל העניין הזה מול אותו מומר, שכל הנושא הזה של השילוש הוא הגשמה. גם אם מנסים לעדן אותו, לרכך אותו, בשורה התחתונה זו הגשמה, והגשמה, שכמו שאמרתי, זו הקיצוניות ההפוכה מהפילוסוף, והגשמה הזאת, אנחנו לא מוכנים לקבל. תכנס לעוד נקודה, או אולי יותר, אבל קודם כל נקודה אחת, הוא מזכיר פה הרבה את המשיח. מזכיר פה הרבה את המשיח, שמרו המוניהם במשיח זה, וצלבו וכו'. אז קודם נדבר על המשיח. יש פרק בישעיהו, פרשייה בישעיהו, פרקים נ"ב נ"ג, ומתחיל במילים, הנה ישכיל עבדי ירום ונישא וגבה מאוד. זה פרשייה בספר ישעיהו, שהנוצרים לקחו אותה וטענו שהיא נאמרה על אותו האיש.
בדברי ישעיהו הם הסבו שהם נאמרו על אותו האיש. הנושא של הפרק בישעיהו, הנושא הוא הכותרת, עבד השם. השאלה היא מי הוא עבד השם. ויש על זה דיון גדול בין הפרשנים שם, האם עבד השם זה עם ישראל, או שעבד השם זה הנביא, ישעיהו, שעבד השם זה איזו דמות אחרת. על כל פנים הם מייחסים את זה לאותו האיש. והרמב"ן כתב פירוש שהוא צמוד פה לספר הוויכוח, ביאור הרמב"ן על פרשת הנה השכיל עבדי. רק אומר שתכירו את הדבר, כיוון שהנוצרים, אני זוכר, לפני הרבה שנים אומר, כל שפעם הלכתי בטבריה וראיתי אילו מודעות של מיסיונרים, ככה, מדבקות, חשקבינים כאלה. על מי מדבר פרק נ"ג בישעיהו? כאילו עד היום הם משתמשים בפרק הזה בישעיהו, פרק נ"ב נ"ג, לטעון שהפרק מדבר על אותו האיש. לכן הרמב"ן, בזמנו שזה היה מאוד נפוץ, הטיעון הזה, אז השקיע בדור הזה. מה אתה אומר? יש סרטונים עכשיו, פרסומות ביוטיוב, לא יודע, אתה רואה? אני מביא לך כזה אנשים שאומרים על פרק ישעיהו, אז הנה, זה קיים גם עכשיו, זה ברור, יש גם, צריך לדעת שיש ברשת כל מיני אתרים כאלו וכל מיני ניסיונות של מיסיונרים, זה קיים גם עכשיו. ובין השאר זה מתייחס לדבר הזה, לנושא הזה של המשיח. כמובן, יש פירושים של רבותינו לפרק בנביא, כמו לכל פרק אחר, הרבה פירושים אחרים. אין שום סיבה לחשוב שזה מה שהם אומרים, ושוב, זה מעניין שמנסים להתעלות בתנ"ך. זה חלק ממה שבסופו של דבר יגיד רבי יהודה הלוי, אם גם הנוצרים נתלים בעם ישראל. וגם המוסלמים נתלים בעם ישראל, אז בוא נלך לעם ישראל. אז בוא נלך למקור, ונברר מה למקור יש להגיד, כן. אבל בגלל זה שאלתי פעם שעברה אם יש מקום להילחם בדברים האלה. באמת, במיסיון זה עבודה חזקה. במיסיון לא יודע, המיסיון זה דבר מספרים. באתרים האלה ברשת ועניינים. כן, אני לא יודע, אני לא יודע איך להילחם באתרים ברשת, אבל אנחנו כשלעצמנו צריך פשוט לא להתעסק איתם, לא להיות שם. אבל ברור, ברור, ודאי שבמיסיון צריך להילחם. יש ארגון מפורסם, שנים רבות, עשרות רבות של שנים, שהם יד לאחים, אנחנו תורמים לו באופן קבוע. ארגון שזה עניינו, זה תכליתו להילחם במיסיון. ויש במקומות, במיוחד במקומות שיש בהם מצוקה כלכלית, חברתית, סוציו-אקונומית וכולי, מנסים עד היום למשוך אנשים לנצרות בכל מיני טענות כאלו ואחרות, כאילו להושיע אותה וכן הלאה. אז כמובן, גם הדבר הזה צריך לדעת שצריך להיזהר, צריך להבין שבמה אמונית, המאבק שלנו מול הנוצרים הוא הרבה הרבה יותר שורשי והרבה יותר עמוק מאשר המאבק שלנו מול המוסלמים. אנחנו רגילים, וגם בימים האלה ממש, המאבק שלנו מול הישמעאלים, מול המוסלמים, אבל מבחינה דתית, מבחינה רוחנית, ברור שהמאבק שלנו מול הנצרות הוא הרבה יותר שורשי, הרבה יותר עמוק, הרבה יותר חזיתי, הרבה יותר קשה ונוקב מאשר המאבק שלנו מול האסלאם. האסלאם זה לא עבודה זרה, יש לנו דברים קשים מול המוסלמים, עניינים אחרים, ברבדים אחרים, אז זו נקודה שחשוב לדעת אותה, שצריך לדעת אותה. כמו שראינו, אז שליחיו של אותו האיש, כמו שהוא אומר, הם היו 12, הוא מדגיש את הנקודה הזאת שהם היו 12, כי הרעיון הוא שמי שהלך אחרי אותו האיש שמחליף לעם ישראל, שאלוקים עזב את עם ישראל, יש פה אמירה שכל האומות נקראות לדת הזאת, והמשפט האחרון, תסתכלו שוב, המשפט האחרון בעמוד ו', המשפט האחרון בסימן ד' הוא ציטוט מהספר שלהם, שהוא: אני לא נסתור מצווה ממצוותיה באתי, כי אם לחזק את כל מצוותיה ולהשרן. זה ציטוט מהספר שלהם. עכשיו, בש"ס שלנו, שתי נקודות אני אתייחס ואתייחס אליהם פה, שיש עליהם התייחסות בגמרא. קודם כל, הוא כותב שהיהודים הרגו את אותו האיש. ועל זה יש ויכוחים היסטוריים גדולים מי הרג את אותו האיש. צריך לדעת שבגמרא שלנו, במסכת סנהדרין, דף מ"ג, שם כתוב שישו הנוצרי, כתוב בראשי תיבות, יימח שמו וזכרו, כמו שאמרנו, אותו האיש יצא להיסקל על פי פסק של בית דין, על שכישף והדיח והסית את ישראל. זאת אומרת, דווקא בגמרא כתוב
בית דין פסק מיטה על אותו האיש, זה מופיע בגמרא, בספר סנהדרין. יש מקומות בגמרא שהצנזורה שלחה בהם יד, כיוון שהדפסת הגמרא הייתה במקומות שבהם לנוצרים הייתה שליטה, אז כמו שיש צנזורה, או כמו שבגלל ההדפסה הנוצרית וכולי, אנחנו דיברנו על החלוקה השגויה של הפרקים בתנ"ך, דיברנו על פעם שעברה, אז גם בש"ס צריך לדעת שיש כל מיני מקומות שהם שינויים של הצנזורה. למשל, כמעט כל מקום שכתוב בש"ס המילה, כתובה בש"ס המילה מין, הכוונה היא לנוצרי. הכוונה היא לנוצרי, צריך להבין, השנים שעליהם אנחנו מדברים, אלו שנים שהן מקבילות לתקופת התנאים, כן? אנחנו מדברים על אותו האיש נולד לא בשנת אפס, הם קצת פספסו בספירה, אבל כמה שנים באו בשנת אפס במניינה, זה לידתו של אותו האיש, וזה השנה, שנת 70 למניינם, זה חורבן בית המקדש השני, נכון? כלומר, אומרים, זה תקופת התנאים. תקופת המשנה זו התקופה שעליה אנחנו מדברים, ובתקופה הזו הנצרות לאט לאט מתחילה להתפשט, וזה לאט לאט. הנצרות לקח לה הרבה מאוד זמן להתפשט, בניגוד לאסלאם שהתפשט בצורה הרבה יותר מהירה, כיוון שהאסלאם מהשלב הראשון, אופן ההתפשטות שלו היה כמו האופן שלו היום, זאת אומרת חרבות, רק שהחרבות הפכו לטילים, אבל חרב יש לה קצב מהיר של עבודה, וזה היה מההתחלה ככה האסלאם עבד. והנצרות לקח זמן עד שהגיע לחרב, אבל הגיע אליו, אל החרב בגדול, בענק, בשפיכת הרבה הרבה דם, אבל בתקופה יותר מאוחרת, לכן הנצרות לקח הרבה זמן עד שהיא התפשטה, אבל זו התקופה, פחות או יותר, התקופה של, של התנאים, ולכן חלק מהתנאים, על כל פנים, שכתוב בש"ס מין, בדרך כלל זה נוצרי. הגמרא שאמרתי לכם בסנהדרין מ"ג, בדפוסים הישנים הרגילים של הש"ס לא תמצאו אותה. היא מושמטת. אפשר לראות שמ"ג עמוד א' בסנהדרין, יש חלק די מכובד של הדף ריק בחלק התחתון של העמוד. כל הקטע הזה על אותו האיש שיוצא להיסכל, על שכישף, הסית והדיח את ישראל, הוא מושמט שם. אבל כמו שכבר אמרתי, בזה מתחרת, כיוון שהנוצרים היו מאוד מאוד מסודרים, אז כל מה שהם מחקו מהש"ס, הם כתבו בספר נפרד. הם היו מאוד אירופאים, כאילו מסודרים. אז יש לנו את כל ההשמטות, יש לנו מסודרות. כל מה שהם הוציאו מהש"ס, ובדפוסים מאוחרים הכניסו את זה. זה לגבי העניין הזה. עכשיו, תראו בבקשה בגמרא, בשבת קט"ז, מופיע לפניכם, במקור השני, בעמוד עם הכותרת, חזרתי חזרה לעמוד עם הכותרת, הוויכוח עם הנוצרי. אז כאן, גמרא מעניינת במסכת שבת, ואבן שמואל הוא מפנה לגמרא הזאת, למטה ביערה. אמא שאול, אמא שלום, סליחה, אמא שלום, דויטו דרבי אליעזר. אמא שלום הייתה אשתו של רבי אליעזר, אחתי דרבן גמליאל לבלשת. אחותו של רבן גמליאל הייתה נשואה לרבי אליעזר. הווה ההוא פילוסופה בשבבותה. היה פילוסוף שגר בשכנותה, תראו רש"י, פילוסופה מין, הכוונה היא לנוצרים, כמו שנראה מיד, שהיה גר בשכנותה, דאף השקיל שמה דלא מקבל שוחד. הוא הוציא על עצמו שם שהוא לא מקבל שוחד, שהוא דיין ישר. באו לאחו חייבה, רצו לעשות ממנו צחוק, רבן גמליאל ואחותו, רצו לעשות ממנו צחוק. עילה לי שרגא דדהבה, ואז הוא לקמא. זאת אומרת, היא המציאה ויכוח בינה לבין אחיה, איזשהו מאבק בינה לבין אחיה, תכף נדבר על איזה מאבק, איזשהו סכסוך בינה לבין אחיה, אחותו של רבן גמליאל, מול רבן גמליאל אחיה, ומראש היא הכניסה לו שוחד, מראש היא הביאה לו נר של זהב, מנורה של זהב, שרגא דדהבה, ואז הוא לקמא והלכו אליו. אמרה לי, באינא דניפלא גאילי וניסא דבנאשה. זאת אומרת, אני רוצה לקבל חלק מהנכסים. אני רוצה לרשת את אבי יחד עם אחי רבן גמליאל, אני רוצה לקבל חלק מהירושה. אמר לו, פלוגו, מה הבעיה? חלקו, חלקו ביניכם. אמר לו, אמר רבן גמליאל, לאותו מין, לאותו נוצרי, כתיב לן, כתוב לנו בתורה, במקום ברא, ברת לטרות. איפה שיש בן, בת לא יורשת. כך אומרת התורה. אמר לי, אמר אותו פילוסוף, אותו מין,
מן יומה דגליתו מערכון. בגמרא, מהיום שגליתם ארצכם, התנטלית אורייתא דמשה, נלקחה התורה של משה, והתייהבה ספרה אחרית, וניתן ספר אחר, במקום תורת משה. הוא כתיב בי, שם כתוב בספר הזה, ברא וברתא כחד הירתון. בן ובת יורשים אותו הדבר. זה הספרה אחרית, כוונה לספר שלהם. למחר, הדר איה לאיהו חמרא לובה. למחרת, רבן גמליאל הכניס לו שוחד, מהצד שלו, חמור משובח, חמור לובי. ואז הוא שינה את טעמו, הדיין, אמר לו, שפילית לסייפה דקרא, הסתכלתי, הלכתי לסוף מה שכתוב בספר שלנו, חדש. הוא חטב בי, ושם כתוב, אנא, לא למפחת מנורייתא דמשה עתיתי, ולא להוסיף על אורייתא דמשה עתיתי. לא באתי להוסיף על תורת משה, ולא לפחות מתורת משה, זה המשפט שמצוטט פה למטה, בעמוד ו' אצלנו בכוזרים. לא באתי לפחות מתורת משה, לא באתי להוסיף עליה. הוא כתיב בי, במקום ברא, ברתא לטרון. זאת אומרת, הוא שינה את דעתו. אמר, כתוב אצלנו, שאותו האיש אומר, שהשליחים שלו, שלא באים לשנות את תורת משה, לשנות את תורת משה. והתורה אומרת שבת לא יורשת במקום שיש בן. אמרה לי, נסה לרמוז לו, להזכיר לו מה היא הביאה לו אתמול. נאור נאוריך כשרגע, יאיר אורך כמו נר. היא אתמול נתנה לו מנורה בתור שוחד. אמר לרבן גמליאל, את החמרא ובטש לשרגע. בא חמור ובאת בנר. ולכן אותו דיין ישר שינה את דעתו. מה כתוב כאן? מעבר לצחוק שהם עשו מאותו נוצרי. שני דברים מעניינים. אחד, זה סתירה פנימית בתוך מה שהם כותבים. שמצד אחד, האמירה היא שהם לא באים לשנות מתורת משה. אבל הנה הם באים לשנות מתורת משה. ומה הנקודה שהם באים לשנות מתורת משה? וזה מופיע גם כן, מופיע בוויכוח הרמב"ן, אבל הנקודה היא, תראו, זה מופיע פה למטה בעמוד הזה, שהמשיח יהיה איש גמור, אומר הרמב"ן בסעיף פ"ח, בין איש ואישה מזיווג שניהם כמוני, ויהיה מיחס דוד וזרעו. יהיה מיחס דוד וזרעו. ועכשיו טוען הרמב"ן, יש פה בעיה. מה הבעיה? המשיח צריך להיות, על פי מה שמופיע אצלנו, מה שמופיע בתנ"ך, המשיח צריך להיות מזרע דוד. כוונת בן אחר בן מדוד המלך, מצאצאי דוד. אבל אותו האיש הוא לא מצאצאי דוד המלך. כיוון שאותו האיש אין לו אבא, הוא נולד ברוח הקודש. אז כיוון שהוא נולד ברוח הקודש ואין לו אבא, אז הוא לא בן אחר בן מדוד המלך. מה כן אפשר להגיד? שאולי האימא שלו היא מזרע דוד. ולכן רוצה אותו מין לטעון שבת ובן יורשים כאחד. זאת אומרת, האמירה העקרונית היא שאנחנו לא משנים, הם לא משנים מתורת משה. אבל בנקודה הזאת, שבת ובן זה אותו דבר בירושה, הם חייבים לשנות. אחרת, איך אותו האיש יהיה המשיח? הרי הוא בא מרוח הקודש, אין לו אבא לשיטתה, יש לו רק אמא. אז כיוון שיש לו רק אמא, אז צריך לוודא שהאמא הזאת היא ממשיכה של זרע דוד, כן? כביכול. וזה מה שאומר פה הרמב"ן, ממש בסוף העמוד, שאין הבנות וזרן יורשות בתורה. במקום שיש בן זכר, שיש זכר, ודוד, בנים זכרים היו לו לעולם. זאת אומרת, כל שורה יש בה עניין, כן? זאת אומרת, כל הטענה הזאת ביחס למשיח, אז אם כן, היא טענה שלמרות האמירה שלא באתי לסתור מצווה ממצוותיה של התורה, הם חייבים לטעון פה ספציפית טענה נגד המצוות של התורה לשיטתה, אבל כאמור, מזה הגמרא עושה צחוק, מילא המשיח הוא צריך להיות בן אחר בן מדוד המלך, וזה כמובן לא שייך לשיטתם שלהם שאין אבא לאותו אחד. נקודה אחרונה, לגבי הנוצרי, הטיעון הזה שבני ישראל הוחלפו על ידי הנוצרים, שאלוקים מאס בעם ישראל ובחר בנוצרים, מעבר למה שהתנ"ך כולו מלא מההפך מזה, זאת אומרת, כל דברי הנביאים מלאים מזה, שאף על פי שישראל חוטאים וכולי, בכל זאת הקדוש ברוך הוא לא עוזב אותם ולא עוזב את דרכו אותם.
נגיד משהו שהוא מאוד בן זמננו, צריך להגיד אותו, הוא דבר פשוט, שאין דבר שהוא מהווה סתירת לחי מצלצלת יותר לנצרות מאשר הקמתה של מדינת ישראל. ואת חזרתו של עם ישראל לארצו אחרי 2000 שנות גלות, היא מעשה סתירה מוחלטת לכל התיאוריה הנוצרית, לא מבחינת התזה האמונית, התיאולוגית, ביחס לאלוקות, אבל כל הרעיון שהנצרות מחליפה את עם ישראל, שאלוקים מאס בישראל ובוחר בהם, אבל מה לעשות שכל הנבואות של הנביאים מול אלינו הולכות ומתגשמות בנו. רבי יהודה הלוי עוד לא ראה את זה. חבר הזה שנכיר אותו פה לא ראה את זה, רבי יהודה הלוי לא ראה את זה. אנחנו רואים במו עינינו את הנבואות של ישעיהו קורמות עור וגידים ממש, כי פשוט מול העיניים שלנו מתקיימות הנבואות כבר במשך שנים רבות. עם ישראל חוזר לארצו, קיבוץ גלויות, צי, בני, חורי, כולם נקבצו באולך, וכל זה אין סתירת לחי יותר מצלצלת לנצרות מאשר זה, שזה ההפך הגמור מכל הטענה שלהם. אחרי הדיון עם הנוצרי מתחיל הדיון עם המוסלמי, נתחיל רק לקרוא אותו. אז קרא כוזרי לחכם מחכמי האסלאם, וישלהו לתורתו ולמעשהו. שוב גם כאן, תורתו ומעשהו, כי בניגוד לפילוסוף שאין לו תורתו ומעשהו, כי הוא אמר דרך הדת, הנוצרי והמוסלמי יש להם דת מסוימת, אמירה מסוימת. בואו נראה את הדברים של המוסלמי, לפחות נתחיל אותם ונבין שבין המוסלמי לבינינו באמת הפער הוא קטן בהרבה מאשר בנוצרי. אנחנו מאמינים באחדות האלוה, זה כנגד הנוצרי. ובקדמותו זה מוסכם. בבריאת העולם זה כנגד הפילוסוף. בסדר? אומרת, בריאת העולם זה הפוך מהפילוסוף, אבל בריאת העולם גם הנוצרי מאמין. אבל הוא התחיל בכוונה מהמילים, רבי יהודה הלוי מתחיל. אחדות. אחדות האלוה זאת אומרת שאין שילוש ואין שום הגשמה שהיא. ובהתייחסות כל האנשים אל אדם ואל נוח, ופה הוא מדגיש את זה בצורה מפורשת, רק נקרא את ההתחלה בזרת שנדון לזה בהמשך. אולם מרחיקים אנו את ההגשמה מאת האלוה לגמרי. ואם יימצא דבר מה מזה בלשון הקוראן, נפרשו ונאמר כי הוא על דרך ההעברה והקירוב אל דעת בני אדם. אז שוב, להבדיל, אנחנו נעצור פה כרגע. עיקר הטיעון של המוסלמי ואת עיקר הטיעון מולו נלמד בעזרת השם הפעם הבאה, אבל רק לומר שההתחלה עד כאן מאוד דומה למה שאנחנו אומרים. מה הוא אומר כאן במשפט האחרון? שגם אם יש משהו מגשים בתיאור בקוראן, אז זה רק על דרך העברה והקירוב אל דעת האדם. איך זה נקרא בלשון חז"ל? להבדיל, דיברה תורה כלשון בני אדם. כתוב בתורה, יד השם, אף השם, וכן הלאה, ברור חזר, דיברה תורה כלשון בני אדם. זה להבדיל, אומר המוסלמי, דיבר הקוראן כלשון בני אדם. זאת אומרת, זה שהקוראן יש בו מילים של הגשמה, אבל אנחנו לא מתכוונים להגשמה. בניגוד לנוצרי שמדבר בצורה ישירה להגשמה, מאמין בהגשמה, המוסלמים לא מאמינים להגשמה, לכן האסלאם הוא לא עבודה זרה באמת. מה כן נקודות המחלוקת שלנו עם האסלאם מעבר לנקודות המחלוקת שאנחנו חווים אותם על ארץ ישראל וכו', בעזרת השם בפעם הבאה.